היי בנות, תודה שחזרתן לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. היום אני עושה יום של סרטונים, מצלמת לכם כמה סרטונים כל עוד יש לי אוויר לדבר. אז יש דבר שאני מאוד מאוד רוצה להעביר לכם, טיפ מה זה כיפי ומה זה נכון. אני תכף לוקחת אתכן לשולחן העבודה שלי. ראיתם בכותרת של הסרטון למה אני ממליצה להשתמש בגליטרים בקופסאות ולא בבקבוק. אני לא יכולה לסבול גליטר בבקבוק. לא שאין לי, יש לי. אני לפעמים עושה גם את הטעות הזאת ורוכשת, אבל אני רוצה להראות לכם את ההבדל, וכשאת הולכת להוציא כסף, הטיפ הזה יעזור לך מאוד. אז יאללה, בואו נתחיל. יש הבדל מאוד גדול בין קופסה לבין בקבוק. כשאני קונה בקבוק, אני צריכה להוריד ממנו את הנוזל, כי אני לא מורחת כשיש הרבה נוזל, הרי זה לא יתייבש טוב במכונה. ואז מה שקורה, במקום לקבל ציפורן שהיא מלאה בגליטרים ונצנצים, אני אקבלת משהו שקוף, עדין, ואני צריכה לשים פה לפחות 3-4 שכבות של, מהבקבוק, על מנת לקבל פה צפיפות ודחיסות ברמת הגליטרים. עכשיו, אני לא רוצה כזה דבר, אני לא רוצה להגיע למצב כזה. אני רוצה להגיע למצב שכבר שאני לוקחת את החומר, אז אני יכולה לשלוט ברמת הגליטרים. אתן רואות, כבר בשכבה הראשונה אני יכולה להיות סופר מדויקת עם מכחול חיצוני ולקבל את הצפיפות שאני רוצה. בשכבה שנייה זה יהיה אטום לגמרי. אתן מבינות את ההבדלים? אפילו שזה לא אותו דבר, עדיין יש פה נצנצים, אבל זה לא אותו דבר כשאני לוקחת בקופסה. אני אראה לכם את זה בגוון אחר. בואי ניקח זהב, ברונז, תסתכלו, תראו. אני מורידה, כי אני לא יכולה לשים שכבה אהבה. אני מורחת את זה, ואני מקבלת נצנצים, סבבה, אבל זה שקוף, זה לא צפוף, זה לא דחוס, וזה מעצבן. הסיבה היחידה שאני לא לוקחת עוד במכחול, כי הוא עולה לי יחד עם ג'ל נוזלי, ואני לא יכולה להכניס ציפורן למכונה שהיא מלאה בג'ל בגלל הנצנצים. לכן אני אעדיף לעבוד עם קופסה, ופה אני בעצם שולטת, אתן רואות, אני שולטת בכמות, בדחיסות, בצפיפות, וכבר בשכבה הראשונה, כמעט. אני ממש יכולה לחסות את הציפורן עם הגוון. אתן רואות? ולכן הטיפ שלי באמת, אם אתן רוצות גליטרים, תלכו על הקופסאות. זה הרבה יותר נכון כשאני רוצה למלא ציפורן בנצנצים. אתן רואות את ההבדל? שכבה שנייה של זה, אני כבר מקבלת אטימות. אני אראה לכם עוד גוון. הגוון הזה זה גוון לבן. אז גוון לבן, אי אפשר אפילו לראות אותו. תראו איזה מעצבן זה. וואי, איך אני תופסת קריזה שאני עושה את זה. תסתכלו. בקושי אפשר לראות גוון לבן, אבל אם אני אקח לבן מקופסה, זה לגמרי לגמרי שונה. תסתכלו איזה יופי. ואז אני יודעת שאני מורחת עוד שכבה אחת, וזה דחוס ומלא ומנצנץ, ואני לא צריכה להתעצבן כי לא יוצא לי בבקבוק. אני לא יודעת למה הם הוציאו בבקבוקים כמעט כל חברה את הגוון הזה. תסתכלו. לא את הגוון הזה בכלל. אני לא מבינה למה חברות מוציאים בבקבוקים נצנצים. כי כשאנחנו יושבות על השולחן ואנחנו המקצועיות, אנחנו רוצות למלא את כל הציפורן בנצנצים ולא להרגיש שכאילו שמנו נצנץ, ואז לנסות לחזור על זה, מה שהופך את הציפורן ליותר רבה, וזה לא נכון, זה לא עבודה נכונה, כי זה בסופו של דבר יתקלף. אני מאוד מקווה שהטיפ שלי יעזור לכן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.